שלום לך יום השביעי. בסימן הטבה אנחנו מתחילים ספר חדש, ספר במדבר. בפרשה אנחנו רואים את הציווי לעם ישראל כשהם נמצאים במדבר, שלא ילכו במדבר ללא סדר, אלא צריכים להיות מסודרים, איש על מחנהו ואיש על דגלו. נעמוד על מחנה יהודה. מחנה יהודה נמצא במזרח. ועל צבאו נפקדו עוד שני שבטים, וזה שבט יששכר ושבט זבולון. ולשלושתם היו דגלים. וכתוב בתורה שהדגלים האלה באותות, אומר רש"י מה זה באותות, שכל דגל ודגל אלו אות שמזדהה עם השבט שלו. מהו האות? צבע הדגל. צבע הדגל כמו צבע האבן שהייתה להם בחושן אצל הליבו של הכהן. ליהודה האבן שלו הייתה צבע השמיים, ולכן צבע הדגל שלו תכלת. יששכר, הצבע האבן שלו הייתה כחול כהה דומה לשחור, וזה היה צבע הדגל שלו. ואילו זבולון, האבן שלו הייתה יהלום, ולכן צבע הדגל היה לבן. אבל לא רק הצבע של הדגל היה האות, אלא גם הציור על הדגל, לפי איך שיעקב אבינו המשיל כל שבט ושבט. יהודה, יעקב אבינו קרא לו אריה, גור אריה יהודה. ולכן דמות של אריה הייתה בדגל של יהודה. יששכר, יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים. יששכר נמשל לחמור, כמו שחמור נושא עול, כך יששכר שהיה בן תורה, נושא עולה של תורה, לכן דמות של חמור הייתה מצוירת בדגל שלו. וזבולון, שנאמר עליו זבולון לחוף ימים ישכון, והוא לחוף אוניות, וירכתו על צידון, הייתה מצוירת אונייה על דגלו. והנה נשאלת שאלה, האם יש איזה רעיון באות הזה, בסמל הזה, בצבעים האלה, בדגלים של השבטים הללו, וגם בציור? ובכן, אם נתבונן, נבין שוודאי שבציור יש רמזים נפלאים לשבטים. אם אתה מדבר על שבט יהודה, הסמל של האריה מבטא את יהודה, גור אריה יהודה, המלך שבשבטים, דוד המלך משבט יהודה. יששכר שהיה בן תורה, עוסק בתורה, אדרבה, החמור, רובץ בין המשפטיים, מסמל את עמלה של תורה ונושא גבו לעולה של תורה. והאונייה על דגלו של זבולון היה סוחר, כן? לכן האונייה מסמלת את מה שעסק בו זבולון. אבל הצבעים, מה זה בא ללמד? למה דווקא הצבע לבן על הדגל של זבולון, וצבע שחור על הדגל של יששכר, וצבע תכלת, שמיים, על הדגל של יהודה? הרי שלושתם היו, נכון, ככה אליהם האבנים שלהם, אבל יש איזו סמליות בצבע. ובכן, יש סמליות נפלאה, כל אחד ואחד בצבע שלו. יהודה, שהוא היה אריה, מלך, צריך לדעת, הגם ואתה מלך, אל תשכח, יש גבוה מעל גבוה, ישנו בורא עולם, שמיים, צבע שמיים. לדעת, לשאת עיניים למרום, ולראות שהקדוש ברוך הוא משגיח, והוא נמצא מעליך ולא ירום לבבך. כמו דוד המלך, אף על פי שהיה מלך, היה מחרקר בכל עוז לפני ארון הברית. ולמה? הוא אמר, לפני מי אני רוקד? לפני מי אני שמח? אף על פי שמיכל אמרה לו, זה לא מתאים, ככה אתה נראה מלך ישראל. אמר לה, לפני השם יתברך, השם בחר בי מכלאות הצון, הייתי רואה צון מה הייתי, ומה השם עשה למעני. אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. ולכן, מלך מלך, לא יגבה ליבו. אגב, אתה תהיה כמו אריה, הצבע של הדגל שלך תכלת. יששכר, צבע הדגל שלו שחור. מה זה מסמל? הסתפקות במועט, ענווה, פשטות. זה הצבע השחור. להיות נושא בעול כמו החמור, ודווקא חמור ולא גמל. כי גמל, כשהוא רובץ ורוצה לנוח, אז פורקים את המסע מעליו. החמור, כשהוא רוצה לנוח, עם המסע שלו הוא רובץ. בן תורה, לעולם לא פורק את עול התורה מעל כתפו, גם כשהוא נמצא בבין הזמנים, גם כשהוא נמצא בחופשה, גם כשהוא חונה, תמיד התורה נמצאת על כתפו. ולכן הדגל שלו, של יששכר הבן תורה, צבע שחור, הסתפקות במועט, ומצד שני להיות נושא בעולה של תורה. והדגל של זבולון, שהוא נושא במסחר ובעסקים, צבע לבן, נקי כפיים ובר לבב. אין ברכה יותר גדולה מאדם שהוא נקי מחטא ומאבון. ולכן כתוב א' ב' ג' ד', אמרו חכמנו, אמונה א', מה היא מביאה בעקבותיה? ברכה. ג'
גזל. מה מביאה בעקבותיה? דלות. מי שהולך באמונה, מי שהולך ביושר, מביא לעצמו את ברכת השם. הדגלים האלה, שבטים הללו היו נמצאים במזרח, 40 שנה עם ישראל מול עיניהם ראו את הדגל של יהודה, ואת הדגל של יששכר, ואת הדגל של זבולון, כמו ספר מוסר מהלך, 40 שנה. להיות נקי כפיים, הדגל של זבולון, להיות עם ההשגחה השמימית, דגל של יהודה, הגם ותהיה מלך, אבל דע לך, יש בורא עולם מעליך, והדגל השלישי של יששכר, הפשטות, הענווה, ההסתפקות במועט. שבת שלום ומבורך.